מאמר הדור. המחוב הגדול המדכא את הנפש ביגון נורא והיום, המצוי בדורנו בלב כל מי שחושב מעט מחשבה והוגה מעט דעה, בייחוד אם הוא גם כן מוכשר לקבל הרגשה עדינה וישר בלבבו, אין לתאר ולספר. נדבים ונמוגים עינינו למראה דור שלם, אבות ובנים, יחידו של אומה שלמה, המתהפך בחבליו בענות נוראה ומצוקי שאול, והכאב כל כך גדול עד שנוטל ממנו גם כן את כישרון הדיבור. איננו יכול בשום אופן אפילו לספר את צרותיו בדיבור מובן ומבואר, שזה בוודאי היה מקל לו הרבה, והיה ממתיק במידה הגונה את מידת צרות לבבו הרחבות. יש לו דיבור, ולא לספר ניגי לבבו, למען ירווח לו, כי אם לבזות ולחרף ולהתקצף ולקלל. הצרה האיומה הרוחנית והחומרית יחד. אוי, החשיכה את עולמנו, נטלה את זיו הכבוד מחיינו, נחשכו עינינו מלהכיר את כבוד עצמנו, וירדנו עד לעומק השפל של בזויי עם, והחרפות, הגידופים והכללות, כל תכונה זועמת וקצופה היא לחמם התמידי. לו היה באמת זה ערכנו להיות חדלי אישים וחשוכי כל כבוד, אז בוודאי לא היה דווה על זה ליבנו. דאבון הלב יימצא רק כששרים הולכים כעבדים על הארץ, כשמכובדים ויקרים מתבזים ומזדלזלים עד שהם עצמם שוכחים את כבודם ויקרם. ראה השם והביטה כי הייתי זוללה. והנה אם היה באמת דורנו דור רע ומושחת, דור אשר חלתו בו, אז עוד היינו מקבלים עלינו באהבה את הבוז והקלון, כיוון שאיננו ראויים לצורה של חיים יותר הגונים. נשכבה בבושתנו ותחסנו כלימתנו. אבל במה ננחם כאשר נחדור לתוכיות מצבו הפנימי, המוסרי והשכלי של הדור? אדרבה, נמצאנו לא דור שפל, גם לא דור חוטא לפי האמת. בין באבות, בין בבנים, נמצא המון דברים טובים, רגשות עדינים ורצונות נכבדים. ובכל זה אנו רואים שחסר לנו הכל. לבד מה שלקינו בכפליים, לבד שאיננו נרדפים עד צוואר, לבד מה שדמנו נשפכים כמים המוגרים ארצה, ואין אנו מוציאים בנפשנו דרך איך להינחם, אפילו נחם מועט, על כל הדם היקר והאהוב, דם בנינו ואחינו היקרים. הלב נעשה יצוק כמו אבן, המוח כמטיל עופרת, ואיננו יודעים כי אם להתרגש, להתקצף, לכעוס ולשנוא. אוי, מה היה לנו? בת עמי לאכזר כי יענים במדבר. לבד זה המסתמה הכללית הסובבת אותנו, העברים מהמון רב, הבוז והשפלות הפנימית המבזבזת אפילו מתוך ליבם של אותם הנדים לסברנו, ואומרים שראוי לרחם עלינו. הם השפילו את רוחנו כל כך, עד שגם אנחנו אנו יכולים להסתכל על עצמנו כי אם בעין של זעם, של חשד ושל השפלה. כאילו אנחנו, רק אנחנו, איננו הרעים והחטאים, הזכלים והחשוכים מכל העם אשר על פני האדמה. אוי ועללי. הידיים רפות, הברכיים כושלות, הלב נמוג והעיניים טועות לטור פה ושם. לא יש איזה נקודת אור, איזה ניצוץ תנחומים שיהיה ראוי להעיר ולחמם, להעלות על ידו שלהבת אש קודש. אבל מאומה לא ימצאו. האבות נבלים ונואשים, הבנים מלאים מרוגז וקצף, ואיש שפת רעהו לא ידע ולא יבין. כל אחד מתגדר בצורותיו המיוחדות לו. כל אחד מאשים את חברו, ותולע קולר רק בצווארו. להשיב את הלבבות אלה לאלה, וקל וחומר לשלב את הידיים לעבודה חשובה וכוללת, אין דורש ואין מבקש. והפכו עלי יציריי, ואלך מר בחמת רוחי, ויד אלוהים עלי חזקה. חסו רעיוני, אל תשתוכחו ואל תאמו. יש שמש צדקה זורחת, אף תביא מרפא בכנפיה. תמחה דמעה מעל כל פנים, ורוח ששון תחת רוח קהה תמלא את כל הלב. דורנו הוא דור נפלא, דור שכולו תימהון, קשה מאוד למצוא לו דוגמה בכל דברי ימינו. הוא מורכב מהפכים שונים, חושך ואור משמשים בו בערבוביה. הוא שפל וירוד, גם רע ונישא, הוא כולו חייב, גם כולו זכאי. אנחנו חייבים לעמוד על יופיו למען נוכל לצאת לעזרתו.
בכל הזמנים ובכל הדורות אנחנו רואים בדור שהוא מלא פרצות. הפרצות עוברות על פני כל חוגו המוסרי לכל צדדיו. דור שוכח אלוהו הוא גם כן דור סורר ומורה, זולל וסובא. מראש מקדם עת זנח ישראל לצור מעוזו. הנה מעבר מזה זובחי אדם עגלים נשקון ויצמדו לאלילים וישכחו אלה מושיעם. ומעבר מזה זנות יין ותירוש ייקח לב, והגנב יבוא ופשט גדוד בחוץ. פה נשים מבכות את התמוז, ושם כל אח עקב יעקב וכל רע רכיל יהלך. וזה הקו עובר הוא גם על פני התולדה שלנו גם כן בגלות. מוזר הוא הדור הזה, שובב הוא, פראי הוא, אבל גם נעלה וניסה. נוציא מן החשבון את היחידים הגסים שלקחו להם את רוח הפרצים למסווה לעולל על ידו עלילות של גזל וחמאס וכל נבלה. נמצא כי מעבר מזה חוץ פייסגה אין הבן מתבייש מאביו, נערים פני זקנים ילבינו, ולעומת זה רגשי חסד, היושר, המשפט והחמלה עולים ומתגברים. הכוח המדעי והאידיאלי פורץ ועולה. חלק גדול מהדור הצעיר איננו חש כל כבוד לכל מה שהורגל, לא מפני שאופלה נפשו, לא מפני שנשפל מאותו הגבול שהחוק והמשפט עומדים עליו בדעה ההמונית הרגילה, כי אם מפני שעלה עד המקום שלפי אותו הצביון שהורגל בו עד כה, שיביט על ידו על החוק והמשפט, על המסורת והאמונה בכלל, על כל טהור וקדוש, על כל אמת גדולה נצחית ואלוהית אשר במושגים, מפני מיעוט העבודה בתלמודם של יסודי הרגש והדעת שבמרחב התורה, הוא עם זהב ושונא הכתם הטוב, עד שנדמה לו שהכל הוא שפל הרבה מערכו. הוא נתגדל ועלה בפעם אחת. הצרות מרקו, שטפו, נתנו לו לב מתנה ומוח הוגה, מחדש ואף, ולא יוכל לעמוד בשפל. כנפיים עשה לו רוחו, ובמרומים ימריא. ושם לא נתנו לו עדיין את חפצו. מעל ירושלים דלמטה, החרבה והשוממה המושפלת, עד שאול תחתיה התעלה. לירושלים של מעלה לא יוכל להיכנס. כן, הקדוש ברוך הוא נכנס בירושלים של מעלה, עד שיכנס בירושלים של מטה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי, צאי מתוך ההפכה. הרב לך שבט בעמק הבכה. התעוררי, כי באורך קומי אורי. אורי, שיר דברי. כבוד השם עלייך נגלה. הבה נכין לו הדרך. נראה לו את מבוא העיר. למען יוכל למצוא את הפתח. נודיע לו שימצא מה שהוא מבקש דווקא בגבול ישראל. אחזתי ולא ארפנו, עד שהבאתיו אל בית אמי, אל חדר הורתי. ונגיח ואביך אל בית אמי, תלמדני, אשכח מעין הרקח, מעסיס רימוני. לא נעשוק ממנו את כל האור והטוב, את כל הזוהר והעוצמה שרכש לו, כי אם נרבה עליהם, נזריח עליהם באור של חיים, באור אמת, המנהיר ממקור הנשמה הישראלית. ובנינו יביטו אליו וינרו. המחלה הנוראה של הדור אין מקומה עיקרי לא בלב, לא ברגש, לא בתאווה והפקרות, לא בידיים פועלות אבן ולא ברגליים עצות לרעה, אף על פי שכל אלה חולים וניחבים מינם. אבל יסודה של המחלה הוא המוח, כוח המחשבה. בראש פסגת המחשבה וחובקת את הכל, מסתתרת מחלה עזה, שהיא עמוקה מכל שפה מורגלת. בשבילה לא יבין איש שפת רעהו. כל המקרים הצדדיים שמים הם נוספות להגדיל את ההתרחבות של החולי האנוש, ואיננו רואות וקלות. גם בלי חקור הרבה הננו רואים שהסיבה לכל מכאובי הדור היא רק המחשבה. ההמון הרב אמנם הוא נמשך אל הזרם על ידי התגעשות של מאומה, על ידי הסמיכה על איזה אוטוריטטים שלו ועל ידי קלות הדעת, אבל הסיבה הפנימית שמסבבת כל אלה היא התנועה המחשבית הכוללת, שמצא מקום במוחם של הכוחות הפועלים, על ידי מה שבא לבקש חשבון על כל האוצר של הרגש שהיה להם מאז בלבבם, על ידי ההרגל, החינוך והמורשה ברב ובמעט.
ולא מצא אדם להעמידו על ברורו מכל צדדיו. הם דומים שמצאו רק צדדים קהים, של רגש בלא דעת, של פחדנות ומורח בלא אומץ לב וגבורות החיים, ויחם לבבם בקרבם, ומתוך שלא מצאו דרך סלולה איך להאיר באור הדעת על הרגש המשומר מימים היותר עתיקים וגם היותר טובים לעומתנו, לרומם את כל נקודותיו הפרטיות עד נקודת הגובה של השכל המתנשא, החופש וחוקר נתיבות עולם, החפץ לסול לו את אורחו במדעי החיים, עומדת למעלה אפילו מן הרוממות המטאפיזית, על כן פנה לו אל הזלזול והשלילה. מכאב לב ומנפש מרה ומאפס תוכן לחיים נספחו רבים ללוחמים במפלגות כאלה שלא יכירם שם מקומם כלל, ומוסרים את חילם לזרים. נרחם על אלה האומללים, בנינו ואחינו הטובים בים זועף של צרות רוחניות, שהן קשות יותר מכל חולי ומדווה. נושיט להם דברים טובים, דברים נחומים, מלאים שכל, מפיקים שקט ואומץ, על ידי אותו הכוח עצמו שטלטל אותו לתוך מצבו הנרעש וההרוס. כמוהו הכוח הפועל את כל השינויים הנמרצים בקרבו, שבגללם אנחנו כל כך סובלים, אם לא הספרות. וכיוון שהספרות פועלת עליו כל כך הרבה, מובן שרק בכוח המחשבי שבקרבה היא פועלת. אף על פי שנקבץ בתוכה גם לעג הרבה ודברים מחממים ומלווים לבד, אבל מכל מקום, אם לא היה לה בסיס מחשבי, אי אפשר שתתקיים ותקנה כל כך לבבות, להרס ולבלע באופן סיסטמטי. כשהדור הוא שפל, כשמוסרו העצמי הוא נשחט, כשמושגי הצדק והיושר הטבעי אינם מפותחים בו כראוי, אין המחשבה פועלת עליו לא לטובה ולא לרעה, או פועלת פעולה חלושה, אבל כיוון שהוא מתעלה, כיוון שהוא מרגיש בקרבו אצילות ועדינות, נטייה חזקה להשכיל ולהיטיב והכרה פנימית בהרבה נתיבות, דרכים של אורחות החיים, אף על פי שאינם גמורים ומשוכללים, מכל מקום, הרי הוא כבר צמא למחשבה והיגיון. ועם זה גם לרגש יושר, שמן ורטוב, רענן וחי. אמנם במסיבות הקדומות, מצד התכונה שהלימוד התורני המוסרי והמעשי היה מורגל להיות לבוש בו בימים שעברו, באותם הימים בכללו, עוד לא היה כללות הדור מוכשר לדמות שהוא ראוי לשאיפות גדולות. וכל תחלואיו המוסריים היו יכולים להתכנס רק באיזה שפלות של תאוות מאיזה סוג שהיא. ועכשיו הכלל נתרומם על חשבונם של האישים הפרטיים, שזהו בכלל מהלך התולדה האנושית. ברובי התקופות ההיסטוריה אנחנו מוצאים חכמים נעלים, גדולי רוח בדורות הראשונים, שאנו משתאים על גודלם ועוז רוחם, אבל הכלל הוא היה נתון בשפל המצב, בין בדעת בין במוסר. באמת, כי נעלה מכל המון היה המון עמנו מצד הקדושה האלוהית החופפת עליו, והיא לנס. בדורות האחרונים התחילו הענקים להתמעט, והכלל הולך ומתעלה. בעמנו נתמעטו הבורים, ולעומתם נתמעטו והוקטנו הגאונים והצדיקים. בתקופה הנמרה של עכשיו, הדבר בולט למאוד, וזאת העלייה של הכלל ההמוני. הסיבה גם כן ירידה שהדור שהוא מוצא את כל מה שהוא שומע ורואה מאורים ומורים קטן מערכו. אז מוסרם אינו לוקח את לבבו, ואינו משביר את צימונו. גם אינו מטיל עליו שום אימה ופחד, שכבר התעלה בתכונתו מלהיות מעמיד אופי לחייו מפני בריחה מפחד, איזה שיהיה. בין מוחשי בין ציורי, בין חומרי בין רוחני. הצרות והתלאות הנוראות עשו לנוקשה ועז, עד שכל בלהות ופחדים לא יזעזעו. הוא מוכשר רק להתרומם, ללכת באורח חיים ההולכת למעלה למשכיל. אבל לא יוכל גם אם ירצה להיות כפוף ושכוח, נושא עול ונטל, אשר לא יוכל למצוא בתוכו רושם של אור חיים, לדעה ורגש. הוא לא יוכל לשוב מיראה, אבל מאוד מוכשר הוא לשוב מאהבה, שירת הרוממות תתחבר עמה.
בפועל עוד לא הוציא שום דבר למעשהו דורנו הנרעש, אבל בכוח יש לו רב. דור כזה היוצא להורג בעוז נפש בשביל מטרות שהן נשגבות לפי דעו, וחלק רשום ממנו רק מצד הרגש הישר, הצדק והמדע שבקרבו, לא יכול להיות שפל, אפילו אם המטרות הן לגמרי מוטעות, אבל רוחו הוא נשגב, גדול ואדיר. ודור בעל רוח גדול חפץ ומוכרח לחפוץ בכל מקום שהוא פונה לשמוע דברים גדולים, ועיקר הגדולה של הדברים הוא שיהיו מסוימים ומבוררים עם גודלם, רחבם והיקפם. המטרות היותר פנימיות שהשרשרת של כל החיים המוסריים, הדתיים והלאומיים וכל התלוי בהם, אחוזה בהם, תהיינה מבוררת לפניו עד כמה שהוא יכול לשער ועד כמה שכוח בירורו יכול להגיע. ומה שלא יכול להגיע ולברר, מכל מקום יחפוץ למצוא בהם רגש והלך נפש למען ימצא חיים בלבבו בזיו גודלם והדרם. והדברים הנמוכים והפשוטים לבדם, אף על פי שהם מלאי אמת וצדק, לא יספיקו לו, לא ימצא בהם מנוח. ודור שבכוח יש לו רב, בפועל לא כלום, דורש הרבה, ומן המוכן אין בידו מאומה. אי אפשר להצילו מרעתו ולהעמידו על דרך החיים הנכונה, כי ממש נדבר עמו מכל ניסה ונשגב, מכל נעלה ונהדר, בשפה יותר פשוטה ונמוכה, בדברים היותר מורגלים ובנים לו, כדי שימצא גם בעומק התהום שהוא שוכב שמה את הזיו והנועם האדיר והעליון שהוא מבקש. אמנם רק קווי אורה דלים ומעטים נוכל להגיע לו, במידה כזאת אך יספיקו הם להחיות את לבבו למען יתחיל להתרומם ולהתנשא. ובמרחקים יזכרוני וחיו את בניהם ושבו. וכיוון שרק יתייצב על דרך האורה, ילך הלוך ואור כשחר נכון מוצאו. על כן בא המועד להתחיל בעבודת הקודש הזאת, ללימוד מה שיהיה, על מנת ללמד את דורנו הצעיר, החפץ לפחות להיות חי וער, וחלק רשום ממנו חפץ גם כן להיות חושב ומרגיש מה שראוי לישראל ולאדם. התחייה של השבת לב אבות אל בנים ולב בנים אל אבותם אי אפשר להיות כי אם דווקא על ידי אוויר ארץ ישראל, כי ההטבה המוסרית של היחיד, כן של הכלל כולו, היא נכללת בשתי המדרגות הידועות של הישר והכובש. כשם שיחיד בשעה שהוא עדיין לא עלה עד מרום פסגת המוסר הגמור, בשעה שבטבעו עוד לא נחקק יפה החותם של הצדק והטוב, אז דרכו הישרה קשה עליו. הוא צריך למלחמות על כל צעד, והוא מוכרח להדוך את כוחותיו הרעים, לקבשם ולבטלם לפעמים. אבל זה איננו דרך האורה עדיין, כי כאשר יוסיף לקח וישתמש באורה של תורה, מצורף עם המאור השכלי והנטייה הטבעית שבלב הישר והתמים שיתעורר יפה, אז ימצא כי הוא איננו צריך כל כך להיות בעל מלחמות. ואם לפעמים יהיה לו צורך במלחמה, ייראה גבורה אחרת ולגמרי אחרת, כי לא יכבוש את שום כוח מכוחות נפשו שיהיו אסורים וכלואים, שלא יעשו מאומה, כי אם ייקחם ישעבדם בחבלי אדם ובעבותות אהבה, אל הטוב ואל היושר, אל מרומי המגמות היותר נישאות, שהם הינם החפצים האלוהים. ואז יצא מכלל עבדות ויהיה בן חורין, מאושר, עטור בעבדות העליונה, שהוא עטרת תפארת, עטרת זהב מזוקק על ראשו. האידיאלים היותר נישאים והמתרוממים עד אין קץ, עד אותו המקום שעין האדם מתעששת ואין הדיבור וההיגיון שולט שם, לקרוא בשם פרטי, שמה אי אפשר לעמוד כי אם באור האמת המוחלטה, באין שום דרך איך להשפיל ולסמן בשום ערך מוגבל. על כן יקרא באמת בשם התרוממות גמורה, המתנשאת עד עד בשם רצון השם ועבודת השם. אמנם רק אחרי התנסות המחשבית והאידיאלית הפרטית עד מקום שידע מגעת, ואחרי הציורים העשירים הפרטיים ברעיון בפועל, ואחרי הבחנה גמורה שכל רם וניסה ומתנסה בציור יש לו תכלית וקצבה,
ובעומק הנפש האנושית יש הריגה למשהו למעלה מכל תכלית, ועליון מכל קצבה, אחרי ההכרה הגמורה, כי כל פועל טוב נזרע הוא בחיי הכלל, ולכל דור ודור יש חלק אחד מיני רבבות אין קץ, לעלות ולהתרומם. אבל העלייה, ההתרוממות הגמורה, האידיאלית בגוונה ההחלטי, הרי היא רק באוצר חיים, ששם גם הטוב העליון הבלתי מוגבל ומשוער, גם כל טוב קל וקטן מתאחדים ומתארגנים עם החפץ האלוהי, השלם בתכלית. אז גם החיים המעשיים, החברותיים, מוכרחים הם להתרומם למעלת האצילות של המחשבה היותר זכה, היותר מתונה ויותר מבוררת, המתנשאת מעל כל הקטנות והקינטוריות הנמצאות בתחתית החיים שנשפל בהם, עד לחמלה ההמון, עד שהוריד אליו גם את סופריו וגדוליו, עד שפעל גם עליהם, שיחשבו גם המה את כל האמת יותר נישא, כל היגיון יותר רם המתעלם מאותו העומק שטובעו בו בתקרת יד המאומה והבערות, שאינם דברים שאין להם יחס ישר עם החיים הקיימים במציאות. ואמנם רק הדרך הפונה אל רום המחשבה והאידיאליות, רק הוא מאיר את החיים, וממלאם צחצחות וזיו להושיבם על בסיסם, הנועד להם לפי טבעם העצמי, הגנוז בעמק כל לב ונפש. במידה כזאת, המעשרים השכליים והמוסריים מתפתחים, החיים זורחים במלואם, כל רינה וצהלה באוהלי צדיקים. ימין השם עושה חיל, ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל. כל הנטיות הטבעיות עומדות אכן בהרחבתן, למלא את התפקיד האלוהי הטוב והנאור. כל המחשבות השכליות הינן המאורות הגדולים, להזריע חורם על כל ארצות החיים, של אורך צדיקים כאור נוגה, ההולך ואור עד נכון היום. על כן אין שום כוח נידח, אין שום מחשבה נדכאת, כי אם הכל מאיר, הכל חי והכל מוכן ומזומן לשרת עם מלאכי השרת ולשורר עם כל אריאלי שחק, להשביע לכל חיי רצון ולהרבות העושר הכללי והפרטי של שמחות השם במעשיו. כשהם מתעלים ומתברכים, כשהם שמחים ומתמלאים זיו, אין עצב ותוגה, אין שטן ואין פגרה, רק סוכת שלום פרוסה וחופפת כבוד חופפת על כל רגש חיים, על כל נטייה ומחשבה, על כל מעשה ומפעל. בכולם הם מתקשים יחד, לעשות על ידם האומה והדור, הכללי והפרטי, איש חי רב פעלים, מקבצי אל, שריבה וקיבץ פעלים לתורה, שאין שום מלחמה כבדה לו, שכל כוח אדיר המתחבר עם המיניות היותר נמרצות הוא מנצח, ושכל מה שיש להשתמש בו לטובה, אינם שווים תחת ידו להגביר עודו וניצחו. הוא היכה את שני אריאל מואב, והוא ירד והיכה את הארי בתוך הבור ביום השלג, והוא היכה את איש מצרי, איש מראה וביד המצרי חנית, וירד אליו בשבט, ויגזול את החנית מיד המצרי וירגהו בחניתו. כי הפרט כן הכלל, כשהדרך הנכונה היא לא להתהלך במדרגה התחתונה של המוסר הכללי, אז אם אמנם הדרך היא נמוכה, חשוכה ומלאה מהומות מלחמה, אבל עם כל הכבדות שלה, מכשיריה נכונים לפניה, הכוחות הרעים מתכבשים, היד הגוברת תהיה אז של היושר, של הצדק, של הטוב והתושייה, כפי המובן הרגיל והמוסכם, שגם אלה ברובם אינם עומדים במצב הכבישה. גם הדרכים הפרטיים שלהם אינם מלאים מלחמה וניצחון יחדיו, גם הם משתמשים בסמים אמרים, למען יקומו ויעמדו על רגליהם. אבל מכל מקום, העוז והצדק בימינם. כזאת היא היהדות שבחוץ לארץ, שאיננה יכולה להיות במלואה וטהרתה. כי סוף כל סוף, הלא, כל הדר בחוץ לארץ דומה הוא כמי שאין לו אלוה. שם, בגץ על מוות, אי אפשר ללכת במרחב. אי אפשר לשאוב לחיים מלאים, כי החיים החברתיים והלאומיים מרעילים ברעה לאוויר ארץ העמים, שהוא נותן חיים לאותם העמים, שהם מוציאים שם את כל מה שהם מבקשים, שהם יכולים לבנות שם את
כל מגמותיהם היותר העליונות, אבל אף לא נקודה אחת אידיאלית, מיוחדת וחשובה ימצא שם ישראל. על כן הוא מוכרח להיות צולע על יריחו, לרחס את כל משאלותיו רק במילוי צרכיו הפרטיים, המוכרחים לחיי העיכול וההאזנה לבדם. ומזה בא שהאוויר הזה עצמו הוא מזהם את הלב והמוח הישראלי, מחלישו ומטמטמו. על כן רק דרך הכבישה הכללית היא הדרך היותר אפשרית ומובילה על החפץ שמה. אבל לא זאת היא תורת החיים הנצרכת לדור של עקבתא דמשיחא, שהיא מוכרחת להימשך מארץ החיים, ממקום בית חיינו. כנסת ישראל התנערה לתחייה ביחס לרצון של הדור הצעיר. הכוחות נתעוררו בתאורה נפלאה ומתמעט. אין בשום אופן אפשרות להכניעם בדרך כבישה, כי אם לרומם ולסגבם, ולהראות לפניהם את הדרך של האורה הרוממה והאדירה. יד השם נטויה לנו בזה. אנו רואים כי בעומק הנפש נתרפאה כמעט כנסת ישראל בחלק רשום מתחלואיה המוסריים, אשר חלו בה עוונות ראשונים. כור ברזל מצרף ומתאר היה לה הגלות הארוך והאיום והנורא, עם כל ייסוריו הנוראים, כאש מצרף וכבורית מחפשים. הדוחק האיום והצרות העוברות כל גבול כוח אנושי. ביותר אלה שבימים האחרונים היו חבלים מלאי אש צרבת, אשר ליבנו מרקו ותיארו, לקחו וצרפו את לב האבן. המלח ממתק את הבשר והייסורים ממרקין כל גופו של אדם. כמשפט האדם כן משפט האומה. היא נתמרקה ונזדככה, הלב הוא לב חדש וטהור, הכליות הינן נכונות לכל מרום, נשגב וקדוש. שם דבר לא יצא אמנם אל הפועל, ההוצאה מן הכוח אל הפועל, משהו צפון בלב האומה ובכוחותיה הגנוזים. זאת היא עבודת חוכמי הדור, צדיקים, גאונים, דרשנים, חכמים וסופרים, ועליהם התווספו לדור דורים ביתר מעלה משוררים, ברוך השם על עמו, חוזים, נביאים, גיבורים לפי ההתעלות העתידה במעלה אחר מעלה. התנערי מעפר קומי שבי ירושלים. אבל זהו דבר מוחש וגלוי לעיניים, כי אור הצדק הפנימי, היושר הכללי והאהבה הלאומית הטהורה ברשפי אש נתרבה ונתעלה בלב הדור הצעיר, במעולה שבו. על כן אף על פי שאין לו עדיין בפועל מאומה, כי כל ההסברים של כל אורחות היהדות, של כל הדברים היותר עיקריים יסודיים, המספיקים למי שתעודתם היא להיות כובשים, שריכוך לבבם היא שלמותם, וקימוץ כוחותיהם הוא שבחם תהילתם, כל אלה אמנם אינם מספיקים לאותם שכבר מלאו כוח הלאומים. בלשת חייהם יש מקום לאור הצדק הכללי, שהוא הסגולה הישראלית היותר פנימית ועליונה, להיות מאיר ומופיע, גם נועם כנעמת ים לגליו, ושוטף בחזקת יד החיים הסוערים כנחל שוטף. להם אנחנו צריכים ללמד תורת חיים ממקור החיים, דרכי מוסר מלאי אורה וצהלה, דברי חן ושכל טוב, מזוקקים ומצורפים, מברורים ומסומנים, עד שמעצמם ימצאו את השלמת כל אידיאליהם, ואת האדירות כל חפציהם היותר רוממים ויותר נישאים, שהם מתאימים לעוזה ותפארתה, לחוסנה והדרה של אור עולם, של אוצר החיים לתורת חיים. לא נחפוץ לדכא תחת רגלינו, לא נהווה להגיש לנחושתיים את הכוחות הצעירים הרעננים, המסתערעים ומתרוממים, כי אם נאיר לפניהם את הדרך, נתהלך לפניהם בעמוד אש של תורה ודעת קדושים, כברי כוח לב, אנחנו נבין לדעם ושיחם, נדע להוקיר את תכונתם הפנימית, ובנייתם העצמית במקור ישראל. זה עם עזים שבאומות. נעזור בגבורה ונעתר בתפארה, והם גם הם ידעו איך לכבדנו,
איך להמשיך בכל חם לב מלא אהבה והיגיון יקר. אחרי כל הגה ושיח הנובע מבר מים חיים, מאוצר הנשמה של כנסת ישראל, החפצה להחיות בתחייתה את האדם כולו. בית יעקב לכו ונלכה באור השם. באור חיים כזה, כשיתרבו בנו עובדי עבודת הקודש באמת, מסכלי דרכים ומישרי נתיבות, עד מהרה יגלה ויראה לפנינו הודו והדרו של דור בנינו אלה. אהבתם העזה של הבנים היקרים לעמנו ולארץ קודשנו תופיע ותאיר גם כן, כשתתפרס ותתרומם ותמלא הכרה ורגש אמת על אהבת דורנו, רואינו רואי ישראל, אלוהי העולם, צור יעקב. אמצעך בשוק, אשכח גם לא יבוזו לי. ואהבת תורת חיים, זאת אות הברית לארץ חיים ולעם סגולה. זה יאמר להשם אני, וזה יקרא בשם יעקב, וזה ייכתב ידו להשם ובשם ישראל יכונה. לא יבוש עוד להיקרא בשם זה נגד כל העולם הגדול והנאור, כי יכיר את העוז ואת האמת שבו, ולב האבות יתחיל להכיר את כל אוצר הטוב והסגולה הגנוזה שבבנים, בעומק נפשם העירה והחיה. והבנים יכירו את הקדושה והטהרה, ההוד והתפארת המלאים בלב האבות, שלקחו להם כל אלה בנחלה מדור דורים, על ידי שמירת קדושתה של תורה ומצוותיה, ועל ידי דבקות הפנימית בשם השם אלוהי ישראל, שוכן בציון ובוחר בירושלים. וכל אחד מחברו ייקח את כל הטוב, את כל הנאה והכשר, אחרי הזרחת אור החוכמה, הגבורה, העוז והענווה, משני הצדדים, שכל אלה יביאו להכרה נאמנה, שרק על ידי ההתאחדות הרוחנית של ישראל הצעיר עם ישראל הזקן, תבוא ישועה ותצמח גאולה. ואשים דברי בפיך ובצל ידי כיסיתיך, ענתה שמיים ליוסד ארץ, לאמור לציון עמי אתה. רוחי אשר עליך, דברי שמתי בפיך, לא ימושו מפיך, ומפי זרעך, ומפי זרע זרעך, אמר השם מעתה ועד עולם.